שלום לכולם. אני אספר לכם קצת על התפקוד של המוקד העירוני ב-7 לאוקטובר, וקצת על הייחודיות של המוקד הזה. אז קודם כל הוא ייחודי בגלל תפיסת השירות של המוקד, שבזמני שגרה אנחנו מנסים לעטוף את התושב ולקפוץ על כל קריאה ולטפל בו בצורה המיטבית והשירותית ביותר. וגם כמו שראש העיר ציין, אנחנו מדברים על עיר שמעל 20 שנים תחת איום רקטי, אז ככה שהמוקד הזה הוא מאוד מאוד מתורגל לאירועי חירום, בעיקר של אירועים של ירי רקטי אל העיר. ועדיין עם כל הניסיון שלנו, האירועים של 7 לאוקטובר תפס לא רק אותנו, אבל גם אותנו לא מוכנים. אנחנו מדברים על 7 לאוקטובר, יום שבת, חג. בזמנים האלה יש לי נציג אחד שיושב במוקד, 6:30 בבוקר, הוא מחייג אליי ואני בבית, והוא אומר לי, ירון, התחילו אזעקות, שזה שלעצמו לא מפתיע. אנחנו חיים את זה, אנחנו רגילים למציאות שבה משום מקום יש אזעקה אל העיר, ואנחנו עוברים ממצב של 0 ל-100 בשניות, בגלל שהמערכות אוטומטיות. אז יש לי נציגות בכל יום נתון שהן יושבות בבית, וברגע שיש אזעקה עוזבות הכל, קמות מהמיטה ומגיעות למוקד. מבחינתי שני גיבורות, גם נועם וגבריאלה הם פה כרגע בקהל, אז זה הזמן שאני אגיד להם תודה. וגבריאלה מתקשרת אליי ואומרת לי, ירון, אני רוצה לצאת מהבית, אבל האזעקות לא פוסקות. ואני כמובן אומר לה, תמתיני כמה דקות, וכשזה אפשרי, תגיעי למוקד. בדיעבד, ההנחיה שלי אל גבריאלה ונועם להגיע למוקד, כשהסתכלנו במצלמות, ראינו שבאותו ציר שגבריאלה ונועם הגיעו למוקד, הטנדרים של המחבלים עברו. כמובן, כשאני אמרתי להם להגיע למוקד, לא היה לי שום מידע או איזשהו ידע שבעוד כמה דקות יהיו המחבלים, ולשמחתי לא קרה להם כלום, והם הצליחו להגיע למוקד, אז הם מגיעות למוקד ומאיישות אותו יחד עם עוד 4 נציגים, וראש העיר מגיע למוקד. והנוכחות של ראש העיר באותם רגעים היא קריטית לתפעול ולתחושה של אנחנו מתגייסים למען המטרה. ששוב, הם מגיעים למוקד, אנחנו מדברים על ירי רקטי בלבד. ואז קורה הדבר הבא. תכף אנחנו נפתח את הסרטון, מראש אני מתנצל על הסרטון, הוא לא קל למי שלא ראה אותו בפעם הראשונה, אבל על מנת שתבינו מה הסרטון, אנחנו מדברים על השעה 7 בבוקר, העיר כבר חצי שעה תחת ירי טילים בלתי פוסק, טנדר ראשון של מחבלים נכנס לעיר, טנדר שני מאחורי העצים, ורכב שחור. ברכב השחור יש את משפחת סוויסה. אבא, אמא, ילדה בת 4, ילדה בת 6. בשניות האלה יש אזעקה, ושימו לב מה עושה האבא, רץ למיגונית שנמצאת בצד השני של הכביש. אבא מוטל על הרצפה, ירוי. המחבלים עושים סריקה נוספת בכיכר, גם הכלב של המשפחה בורח מהרכב. שימו לב לחלק העליון של התמונה. הנה עכשיו מגיע רכב אפור, זה תושב שלא מבין בעצם שהוא נמצא כמה עשרות מטרים ממחבלים. שימו לב לשמשה הקדמית שלו, 3, 2, 1, הוא מקבל ירייה, הוא עושה יוטרן בורח, נהג האמבולנס גם נורא נפצע באורח קשה מאוד, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם רגע לבין העצים, שימו לב מה קורה מאחורי העצים. אנחנו מדברים על ילדה בת 4, עם הידיים על הראש, בתוך שטח ישראל, שאבא שלה ירוי מוטל על הרצפה, בסדר? אנחנו רואים גם שהאבא בשלב הזה הוא בחיים, אם אתם שמים לב הוא מתיישב, הוא פצוע. מניחים שברגעים האלה הוא אומר לה, תחפשי את אמא ואת אחותך השנייה שנמצאות מאחורי העצים. ובזמן שהיא עושה את זה, ושהילדה, תחשבו כמה היא מפוחדת וחסרת אונים, בזמן שהיא עושה את זה, רכב נוסף מלא במחבלים נכנס לעיר. שימו לב, זה רכב עם לוחית צהובה. זה אומר שזה רכב ישראלי, של אזרח ישראלי שהמחבלים לקחו. ונכנסו איתו אל תוך העיר. כל המחבלים שעכשיו ראיתם, שני הטנדרים והרכב, אלו המחבלים שניגשו ישירות לתחנת המשטרה וביצעו את הטבח וההרג של השוטרים והאזרחים שהיו במקום. לתמונה נכנס רכב לבן, לרכב הלבן הזה הוא של שוטר בשם גולימה. והוא היה בדרכו לתחנת המשטרה. כשהוא מזהה מישהו מוטל על הרצפה, אנחנו מניחים שוב שהוא שואל אותו מה קרה לך, מן הסתם ירו בי, והוא מפנה את תשומת ליבו למשפחה שנמצאת מעבר לעצים. כמה שניות טובות, מפה אני אספר לכם מה קרה.
כמה שניות עוברות, ועובד שלנו שעובד יחד איתנו במחלקת התשתיות בשם אבו סמילה, מגיע לשם, השוטר מכיר אותו, אומר לו, אני צריך את העזרה שלך, תיכנס בבקשה לרכב השחור, קח את האמא ושתי הילדות בנות 4 ו6, ומאזרח נוסף שעובר משם, מבקש לפנות את האבא לתחנת מד"א. עכשיו שוטר שחושב שיש מחבלים בעיר ומבין שיש ירי, מה המקום הבטוח ביותר שהוא יכול לקחת מישהו? לתחנת המשטרה. ולצערנו הוא לוקח אותם ישירות לתוך האש, ובשניות הראשונות שהם מגיעים לתחנת המשטרה, הם נורים מטווח קצר, והאימא, העובד שלנו והשוטר נרצחים במקום. היחידות שנותרות בחיים מהאירוע הזה, ילדה בת 4 וילדה בת 6, שכמובן לצערנו נותרות יתומות. וזה רק אירוע אחד, מה שאנחנו רואים ושומעים במוקד. המחבלים שהגיעו לתחנת המשטרה, הדבר ראשון שהם עשו זה לראות טיר ל-RPG לתוך התחנה. הדבר משפיע על היכולת שלנו במוקד לדווח על האירועים שאנחנו רואים במצלמות ורואים דברים קשים, ודיווחים שמגיעים מהתושבים. רק כדי לסבר לכם את האוזן, מה סוג השיחות? אנחנו קיבלנו שיחה מילדה בת 8 למוקד, שאומרת, ירו באבא שלי, ואני איתו פה לבד בבית, או אמא שלוחש את המחבלים בתוך הבית שלנו, ולי כמוקד, ששוב, מה שאמרתי לכם, הדגל שלנו זה השירותיות. באותם רגעים, הדבר היחידי שאני יכול להגיד להם, זה תיכנסו לממ"ד ותהיו בשקט. אין לי משהו אחר, כי באותם רגעים השוטרים נלחמים, מי שעוד נמצא, והצבא עדיין לא כאן. אותם 5 נציגים שסיפרתי לכם שהגיעו למוקד, בעצם היו כמעט הכתובת היחידה למענה לתושבים. אנחנו מדברים על מעל ל3,000 שיחות שקיבלנו באותו יום, משמרת שהתקיימה למעלה מ18 שעות, כי ברגע שהבנו שיש מחבלים לעיר, אז נבצר מאיתנו בעצם להביא עוד עובדים, לא ידענו באמת איך התהליך הזה, מתי הוא יסתיים ואיך אנחנו עושים את זה. אז כמו שאמרתי לכם, אני מצדיע לכל אחד ואחד מהנציגים שלי, זה לא היה פשוט. אנחנו מדברים על זה שהנציגים שלי, שרגילים לתת מענה על פינוי אשפה, על גזם, על ביוב, מים, וטרינריה וכן הלאה, דברים השוטפים, וכן, גם לפעמים על אירועי חירום, פתאום נהפכים להיות גם פסיכולוגים, ואולי חצי מטפלי חוסן, ואפילו חובשים. נועם שדיברתי עליה, קיבלנו שיחה שגם אלון ענה לה, שוטרת שנורתה ונפצעה ברגלה, הצליחה להגיע למפעל באזור התעשייה בעיר, והיא מחייגת למוקד ואומרת, אני מאבדת המון דם. ונועם, שהיא גם מתנדבת במד"א, היא בעצם זאת שמסבירה לה איך לעשות חסם עורקים. וזה בעצם מה שהיינו צריכים להתמודד איתו, וזה לא היה פשוט בכלל. אבל אני רוצה להגיד לכם שעם כל זה, ואני גם אולי קצת ביאסתי כמו אלון בהתחלה, אבל עכשיו אני אשנה קצת, למרות כל הדברים הקשים שראינו, אני ראיתי הרבה דברים חיוביים. אנחנו ראינו עשרות ומאות מתנדבים שמגיעים גם לעזור במוקד וגם לסייע לספק מזון, ותכף תשמעו על זה יותר. וראיתי את הצוות שלי שהוא מגויס כל כולו למטרה להמשיך לתת שירות גם ברגעים הכי קשים לתושבים. היה לנו מאוד חשוב לשמור על רציפות תפקודית, לדעת לתת את התחושה לתושבים שגם ברגעים הכי קשים אנחנו פה ואנחנו לא עוזבים, בעיקר כי הבנו 2 דברים. 1, שהתפקיד שלנו הרבה יותר גדול מאיתנו, ו2, עצם ההימצאות שלנו בסדרות לאורך כל ימי הלחימה, יש לה משמעות עצומה כלפינו וכלפי התושבים. ואם אני אסכם את זה במשפט האחרון, אני חושב שהיה איזה שלב שבו הצוות שלי ראיתי ככה שהוא נסדק ואנחנו צריכים לטפל בו, אז מעבר לטיפול, וזה הזמן להודות לחילה על הטיפול חוסן שעשינו להם תוך כדי לחימה, אמרתי להם דבר אחד, 7 לאוקטובר לצערנו זה יהיה אירוע שלא יעזוב אותנו המון שנים, ויום יבוא והילדים שלי והנכדים שלי וגם שלכם ישאלו אתכם איפה אתם הייתם ב7 לאוקטובר. ואמרתי להם, אני רוצה שהנכדים והילדים שלי ידעו שאני עשיתי הכל בעיר הכי מאוימת, ודאגתי שלתושבים ולאזרחים שנמצאים בסדרות יהיה מענה ויהיה כתובת, ואנחנו ניתן להם את השירות הכי טוב כמו שמגיע להם. אז תודה רבה.